גוף קלאסי, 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 שחרחורת. אתם יכולים להסתרב בשירה. מדהימה בצורה ואהובה. תודה רבה. מי חברה גם, מי חברה שלנו. קודם חברה. כמה אהבה, כמה אהבה. תשאירו, תצטרפו. אהוב ליבי! אהוב ליבי. יפה, בן. לאן הלכת? את לבבי שברת. הלב אשר נשאר כה עצום נשבר לעד להמציא. אהוב ליבי, היכן הלכת? לאן לקחה אותך בת אחר? האם אותי עדיין לא שכחת? או שמא זה דבר לא יתכן? אהוב ליבי, היכן הוא? אם הוא לא ליד, הלך לאן? האם יחזור או שמא אבדנו? אולי הלך ובן אדם. אהוב ליבי, היכן האם מרגישו את דמעות הלב? האם יחזור את פעם אליי ויאמר לי שאותך אני אוהב?
מדהים, אנחנו נסיים את החלק האלה של הזוגות, אמרתי לכם בקלאסה. אנחנו מסיימים עם בואי אל הטנגו, בואי נשוב אל הטנגו. כמה יפה.